ערב טוב לכם, מעמדת השידור באצטדיון בנתניה, האצטדיון של דיאבלו. אנחנו במחזור 27, מחזור ראשון של הפלייאוף התחתון, כאשר האצטדיון הזה לא מלא לגמרי, אבל הרבה קהל. הקהל שמולנו, הקהל הירושלמי, הקהל שמתחתנו כאן הוא הקהל הנתנייתי. נתניה להתקפה הראשונה שלה. בן אברהם, כדור טוב. והכדור הזה בורח לחוץ. איזו הזדמנות גדולה נופלת כאן למכבי נתניה. איזה יופי של כדור. עכשיו עדי יונה מחזיר את זה לשועה, לא מצליח, אבל וואו, איזה גול! אסמאעיל אסורו. איזה גולאסו. 1-0 בית"ר ירושלים אחרי 6 דקות של משחק. תשמע, קיבלנו פה פתיחת משחק מדהימה. מכבי נתניה הייתה קרובה לשני שערים, ובסוף בית"ר ירושלים עולה ליתרון של 1-0. טוב, נתניה מתחילה התקפה. לפני קושנקו, כדור טוב עכשיו. זה יכול להתפתח טוב. בילו, והצלה גדולה של סילבה. זה מצב יותר קשה ממה שהיה לו קודם. זוהר זסנו עכשיו עם הכדור. מצב טוב. ג'ורג' יוצא לכדור לשועה, ושועה הולך לפינה. איזה גולאסו, הללויה! איזה גול של שועה. איזו אומנות צרופה, איך הוא מסובב את הכדור הזה ישר לחיבורים. ושועה, זהו שער מספר 10 בשעה טובה. איזה גולאסו. וזה מגיע בסוף משפט שאני אומר שלנתניה אין את היצירתיות שיש לבית"ר ירושלים. שוב מיכה. פעם ברגל ימין, כדור טוב, ושער! מיירון ג'ורג', שער ראשון לעונה. 3-0 בית"ר ירושלים. אף אחד לא לוקח אותו, אף אחד לא שומר עליו. הוא פשוט באין מפריע נועץ את זה בשער, ובית"ר ירושלים מפרקת את מכבי נתניה. מישהו צריך להיכנס פה ולנסות להעיר אותם. הנה ירדן שועה, עוד כדור יפה. אבל זה פשוט לא יאמן. כל הגבהה לרחבה, מישהו מבית"ר ירושלים חופשי ומגיע למצב. לבית"ר אין כמעט... הופה. זה יכול להיות מעניין. זה מעניין את סילבה בעיקר. שמע, חלוץ שלא כובש מכזה מצב, מוטי, צריך לקחת את הפספורט ולנסוע לשדה התעופה. בואו נראה את בילו עכשיו, זה איבוד כדור של סור. קושנקו! וואו, איזה כדור של קושנקו. סילבה נגע בזה. גם בזה מיגל סילבה נוגע. הוא עודף את זה למשקוף, תראה. זה יכול להיות מעניין עכשיו, זסנו לפינה רחוקה. וואו. שוב שועה. אני לא יודע, רגע, בוא נראה את מיירון ג'ורג'. הכוח שלו. מיירון שולח יד ולוקח. יש פנדל. פנדל הוא שורק. בוא נראה, כאן מיירון ג'ורג' מקבל את הכדור. פה יש גוף אל גוף. בדרך יש גוף אל גוף. תופס לו את היד. אין פנדל. גם הכרטיס הצהוב של בן שבת לא מגיע לו. צריך למחוק. זה מה שאומר לו השופט. נתניה יכולה להגיע פה למצב כאשר שבירו נכנס לעמדה במרכז, מחכה למסירה, מקבל אותה, והולך עם בעיטה, ופוגש את סילבה בערב מצוין. בית"ר ירושלים
מביסה כאן בנתניה את מכבי נתניה 3-0 עם ג'ורג' שואה וסורו. משחק במעמד צד אחד.